כן, בואו נראה איך פותרים משוואה מהסוג הזה. אז יש לנו משוואה אחת, יש לנו משוואה שנייה, בואו נראה איך לפתור אותה. אז נוח לי, אנחנו נעבוד לפי שיטת ההצבה, אין דרך אחרת לעבוד בדבר הזה, אז ניקח את המשוואה השנייה ונבודד את y. נבודד את y, אז נעביר את 4x לצד שני במינוס, וקיבלנו ש-y שווה מינוס 1 פחות 4x. עכשיו ניקח את הביטוי הזה, ונלך למשוואה השנייה, והכן שיש y, נציב את הביטוי הזה. הנה, אז יש לנו את הביטוי הזה, x במקום y. כתבתי את הסוגריים הזה, במקום y פה, רשמתי סוגריים האלה. לעשות פתיחת סוגריים, מינוס 3x, להכפיל אותו כפול כל גורם בסוגריים. ואז קיבלנו מינוס 3x כפול מינוס 1 זה 3x. מינוס 3x כפול מינוס 4x זה פלוס 12x בריבוע, x כפול x. x בריבוע גם פה. 4 כפול הגורם הזה, 4 כפול מינוס 4x, סך הכל קיבלנו מינוס 16x. שווה מינוס 4, את 4 אני אעביר לצד שני פלוס 4, כי אני רוצה לבנות משוואה ריבועית. נכנוס איברים, הנה, מינוס 4 ו-4 נפל. ובסך הכל קיבלנו מינוס 12x פלוס 12x, חילקתי ב-12 וקיבלתי x בריבוע מינוס x שווה 0. אפשר לפתור את זה בנוסחת השורשים, ללכת לשורשים, להציב a שווה 1, b שווה מינוס 1 ו-c שווה 0, וגם תקבלו את הפתרון. אני רוצה להראות לכם הוצאת גורם שותף. מה המשותף ל-x בריבוע ו-x? זה x. הוצאתי x מחוץ לסוגריים, נכניס לסוגריים, פה ירד x1, אז יש לנו x, פה ירד x, נשאר לנו מינוס 1. סגור סוגריים. עכשיו, כדי שהביטוי הזה יתאפס, יש שני מצבים. או ש-x שווה 0, ואז 0 כפול הסוגריים זה יהיה 0, או שהסוגריים עצמם יהיו 0, ואז 0 כפול x יהיה גם 0. אז זה נותן לנו שתי תשובות, או ש-x שווה 0, או שהסוגריים שווים ל-0, x מינוס 1 שווה 0, אז x שווה 1. אז קיבלנו שתי תשובות, 0 או 1. בואו נמצא את ה-y המתאים לכל אחד, y הולכים לפה, למשוואה הזו, במקום x נציב את ה-x הראשון, ונקבל מינוס 1 כפול 4 כפול 0 זה מינוס 1, נציב את ה-x השני, הנה הצבנו מינוס 4x, נעשה מינוס 4 כפול 1, בסך הכל זה מינוס 5, וזה הכל, הנה x1, y1, x2, y2, 1 מתאים למינוס 5, 0 מתאים למינוס 1. זהו, ככה פותרים את זה לאט לאט, שיטתיות, לא לנסות לדלג על השלבים, תגיעו לפתרון. זהו, אתם מוזמנים להשאיר לי שאלות בתגובות למטה, לכתוב לי שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אעלה את הפתרון. כמו כן, מי שצופה בסרטון והוא לא באתר שלי, שיכנס לאתר, יצפה בעוד פתרונות וישאיר שאלות. דבר שני שהייתי מבקש מכם, לשתף את החברים שלכם, אם זה בפייסבוק או בכל דרך אחרת, תעשו אהבתי, תפיצו את האתר כמה שיותר, אני אודה לכם מאוד מאוד מאוד. תודה ולהתראות. ביי.